ויהי בשלושים שנה ברביעי, בחמישה לחודש, ואני בתוך הגולה על נהר קבר, נפתחו השמיים, ואראה מראות אלוהים. בחמישה לחודש, היא השנה החמישית לגלות המלך יויקין. היו היה דבר אדוני אל יחזקאל בן בוזי הכהן, בארץ כסדים על נהר קבר, ותהי עליו שם יד אדוני. וארא, והנה רוח שערה באה מן הצפון, ענן גדול ואש מתלקחת ונוגה לו סביב, ומתוכה כעין החשמל מתוך האש. ומתוכה דמות ארבע חיות, וזה מראהן, דמות אדם להנה, וארבעה פנים לאחת, וארבע כנפיים לאחת להם, ורגליהם רגל ישרה, וכף רגליהם ככף רגל עגל, ונוצצים כעין נחושת כלל, וידי אדם מתחת כנפיהם על ארבעת רבעיהם, ופניהם וכנפיהם לארבעתם. חוברות אישה אל אחותה כנפיהם, לא יסבו ולכתן, איש אל עבר פניו ילכו. ודמות פניהם פני אדם, ופני אריה אל הימין לארבעתם, ופני שור מהשמאל לארבעתם, ופני נשר לארבעתם. ופניהם וכנפיהם פרודות מלמעלה, לאיש שתיים חוברות איש, ושתיים מכסות את גביותיהנה. ואיש אל עבר פניו ילכו, אל אשר יהיה שמה הרוח ללכת, ילכו, לא יסבו בלכתם. ודמות החיות מראיהם כגחלי אש, בוערות כמראי הלפידים, היא מתהלכת בין החיות ונוגה לאש, ומן האש יוצא ברק. והחיות רצו ושוב כמראה הבזק. וארא החיות, והנה אופן אחד בארץ אצל החיות לארבעת פניו. מראה האופנים ומעשיהם כעין תרשיש, ודמות אחד לארבעתם, ומראיהם ומעשיהם כאשר יהיה האופן בתוך האופן. על ארבעת רבעיהן בלכתם ילכו, לא יסבו בלכתם, וגביהן, וגובה להם ויראה להם, וגבותם מלאות עיניים סביב לארבעתם. ובלכת החיות ילכו האופנים אצלם, ובהינשא החיות מעל הארץ ינשאו האופנים. על אשר יהיה שם הרוח ללכת, ילכו, שמה הרוח ללכת, והאופנים ינשאו לעומתם, כי רוח החיה באופנים. בלכתם ילכו, ובעומדם יעמודו, ובהינשאם מעל הארץ ינשאו האופנים לעומתם, כי רוח החיה באופנים. ודמות על ראשי החיה רקיע, כעין הקרח הנורא, נטוי על ראשיהם מלמעלה. ותחת הרקיע כנפיהם ישרות אישה אל אחותה, לאיש שתיים מכסות להנה, ולאיש שתיים מכסות להנה את גביותיהם. וישמע את כל כנפיהם ככל מים רבים, ככל שדי בלכתם, כל המולה ככל מחנה, בעומדם תרפנה כנפיהם. ויהי כל מעל לרקיע אשר על ראשם, בעומדם תרפנה כנפיהם.
וממעל לרקיע אשר על ראשם, כמראה אבן ספיר דמות כיסא, ועל דמות הכיסא דמות כמראה אדם עליו מלמעלה. וארא כעין חשמל, כמראה אש בית לה סביב, ממראה מותניו ולמעלה, וממראה מותניו ולמטה, ראיתי כמראה אש ונוגה לו סביב. כמראה הקשת אשר יהיה וענן ביום הגשם, כן מראה הנוגה סביב. הוא מראה דמות כבוד אדוני. ואראה ואפול על פניי, ואשמע קול מדבר.